גם אופק עושה את זה. עמית, ליאור, תן לי סליחה. לא שופכים בתוך הצלחת. איפה הצלחת שלו? תסתכל, לי. זה נדבק. רגע, יאלי, לאן אתה הולך? יאלי, סיימת? אני באה ללחוץ לך הידיים. הנה נועה. גם נועה סיימה? גלית, טוב. שאתם הרחצתם כל היום ואני לא. ועוד מי זה אני אגיד לך? איזה סבלנות יש לו. אחד. בבקשה, בטוב. טעים חביב בסוכריות. עמית, בבקשה. הוא לא בוחל גם בשוקולד. מי, עדי? אני תלחץ לך ידיים. כן, זה כדורים. סוכריות בצורת כדור. יאללה, אנחנו לא שופכים. מה? בבקשה גם. במקום ללחוץ ידיים. לא, אתה שפכת. כן, אתה שפכת. אתה כבר משחק את זה. זהו? מספיק? אתה רוצה להוריד את הכתר וללכת לשחק? לא נגמר לך. עוד כדור. מה נפל? הפרח? לא נורא, תתנו את זה. אני רוקד במעגל, אני רוקד במעגל, אני רוקד במעגל, אני וכשאני קצת את רוצה גם לגמור? אני אעזור לך, רגע. גם ללחוץ ידיים, גם להטיל. אני רוקד עם עוד חבר,